חוזרת מהשכונה. אדריאן! את בלבלת אותי. למה, מה אתה עושה? נורא קשה לנחש. סופר מסטיקים. אה, רוצה שנעזור לך, אדריאן? לא רוצה שום דבר. למה את לא בכיתה? לא, בגלל שגמרנו. כבר לא לומדים. וכשלמדו, את היית בכיתה? תעשי לי טובה, ציפי. אל תבלבלי לי את המוח. אני עושה ספירת מלאי. סוגרי מחר חופש. וואו, אז אני לא אוכל לקנות יותר שום דבר בקיץ. ובסתיו את קנית, באביב קנית, בחורף את קנית. מה יום יומיים? מה שנה מחודשיים? אדריאן, אתה יודע שזו פעם אחרונה שאולי אנחנו מתראים? שנה הבאה אני עולה לחטיבה. יש אלוהים, יש אלוהים. מרסי. יש לך איזה הוכחה בכתב שאת עוברת, איזה דוקומנט, איזה לא, את התעודות בעצם מחלקים רק מחר. הייתה לי הרגשה שאני שמחתי באופן מוקדם. עם מזל כמו שלי, את תישארי כיתה. האמת היא שבעצם בכלל לא אכפת לי להישאר כיתה. אבל לי אכפת, למשפחה שלי לי אכפת, לילדים שלי, כל מי שאני מפרנס, לדודה רבקה שאני תומך בה. אבל אדריאן, אני רציתי באמת להתייעץ איתך. אתה חושב שאני צריכה לעבור לחטיבה? צריכה, אני לא צריכה, מוכרחה. למה? למה? זה בשבילי, בשביל המשפחה שלי, כבר הבהרתי לך את הנקודה הזאת. כן, אבל תגיד, אדריאן, אולי פתאום, אני חושבת לעצמי עכשיו, אולי אין שם בחטיבה קיוסק? יהיה, אני אדאג שיהיה, אני אדבר עם הנהלה, עם עירייה, עם המועצה, עם כל גורמים. כן, אפילו אם יהיה קיוסק, אבל תגיד, אדריאן, אולי בעל הקיוסק הוא לא כמוך, שאולי הוא לא ייתן לי שום דבר לעולם ואני אשאר בלי איזה ממתק או משהו? יש לי קשרים בהנהלה, בעירייה, בנאטו, באום, בברית ורשה. בסדר, ואפילו שיהיה קיוסק, תגיד, אדריאן, אבל אם פתאום הוא לא יהיה שם אדריאן נפלא שכזה שמדי פעם ייתן לי איזה ממתק? אל תדאגי, אני אדאג לזה, אני אדאג. הנה, תקחי זה שקית, אני אתן לך ציוד לחודשיים ראשונים, הנה. תקחי זה צמצנם, תעשי לי בכביל. הנה מה שופרת. תודה, אדריאן. תקחי את הכאן. תודה, אדריאן. הכל יהיה בסדר. זה יספיק לך עד חנוכה. בטח. אם תצטמצמי, זה יספיק לך לארבע שנים. תודה, אדריאן. ביי ולא להתראות. אדריאן, תשמע. אני אומרת לך ביי, אבל אני עוד לא אומרת לך להתראות, בגלל שאולי בכל זאת אני ארצה להישאר כיתה. כי אני אומרת לעצמי, תראה, אם לא אתן לי כלום, אני חייבת לעבור לחטיבה, אבל מה יש לי לחפש פה? על השיעורים אני שולטת. אבל בגלל שאתה נותן לי כל כך הרבה דברים, אז אולי אני אחליט לי להישאר. אז בכל זאת אני אומרת לך להתראות, אבל רק בינתיים, אני עוד אחליט לי. ביי! אלוהים, זה אדריאן מדבר איתך. כן, השיחה היומית. אותו נושא, ציפי. שזה וג'נם. מה זה כזה ללללה לחטיבת ביניים? מה זה כלומר, מה תישאר כיתה? שום מסתירה מה זה שנימה ללה, פשיטת רגל.